זו איתי. וזו טל. ומה אמרתי? זו. סליחה, זה איתי. וזו אני טל. ואנחנו יושבים במסעדה על שפת האגם. אחרי ארוחת שחיתות. אחרי... אל תגיד את זה, אם תכעס. ואז אנחנו רואים פה בלונים פורחים ושמש ואגם ויופי של דברים. וככה אנחנו נהנים. בטח אתם מעוניינים לראות יותר מקרוב את הבלונים הפורחים, אז בבקשה, זאת ההזדמנות שלכם. לשמחת... אתם מעוניינים? אף אחד לא צופה בזה. לא, זה אנשים שיצפו. איזה אנשים? הנה הבלון הפורח. והנה עוד אחד. וכיף בפינלנד מאוד. אבל גם בגרמניה כיף, על היאכטה. אז תטוסו גם שם. איזה יפה. רגע, זה אדום, איתי, יש אחד שהוא אדום לבן, אדום לבן, אדום. אדום לבן, אדום. יש אדום לבן, כחול אדום, כחול לבן. הנה, ממש עובר אותנו. כן, בואו, הוא ממש מעלה. כל זה אתם יכולים לראות הודות לאיתי שלא התעצל, הלך והביא את המצלמה. שאת רואה שזה לא ירוק? הנה גיבור של היום. כן.